שי טובול בן 40 מתל אביב. שי הוא בין היתר גם מעצב אופנה, הוא גם זכה בעבר בתואר מעצב השנה. אני חושב שרואים את התשוקה שלו לעיצוב גם בבישול שלו. בואו נצפה בקטע באודישן של שי. מי אתה? אני שי טובול. רבים מכירים אותי כמעצב אופנה, ובתקופה האחרונה אני פתחתי חברה שנקראת רב אומן,